לא יאמן. אין דופק. גם פה. כיף. אם אתה ממש רוצה, אני יכול לזייף את זה עם סאונד ורטט. תראה. זה דופק מואץ. וזה דופק איתי. וזה במנוחה. תקשיבי, את עשית עבודה אנטומית מושלמת. רגע, אז נפילה לבריכה. כן, הוא לא עמיד למים. פיתח קורוזיה חמורה תוך שניות. טוב, חברים, סיימתם לנתח אותי. הרי שיש לנו משהו קצת יותר חשוב להתעסק בו מערך הניסוי, לא? כן, כן, צודק, צודק. אתה בטוח שאתה לא יודע איפה היא? אין לי מושג. ‫אין מייפון? ‫-ניסיתי, נראה לי נתקע את זה. ‫אני מכירה את ריף. ‫כמובן שלא טוב כמוך, ‫אבל ממה שאני מכירה, ‫היא ילדה אחראית ובוגרת ‫ויודעת מה היא עושה. ‫אולי היא פשוט רצתה קצת להיות לבד. ‫בת 17, מולי, ואין לי מושג איפה היא. ‫כן, אני יודעת. ‫אני חושבת שפשוט עכשיו אין לנו ברירה ‫אלא לסמוך על שיקול הדעת שלה, ‫להישאר פה ביחד ולחכות ‫שהיא תיצור קשר. גילי, אני רוצה שתעברי אצל כל הבנות האחרות, ואם את מוצאת אותה, דבר ראשון את מתקשרת. טוב, יפה שלי. ביי. אז תני לראות, הבנתי. הרובוט שבנית בתור פרסונל פופסטאר לילדות עשירות, הוא עכשיו החבר של ריף, קוראים לה? חבר לשעבר, אתה רוצה לדייק. חבר לשעבר, סליחה. אז הרובוט הזה שבנית הוא האקס של הבת של הרופא השכן הידיד שלך. אנחנו קצת יותר מידידים, אם אנחנו רוצים להיכנס לדקויות. אנחנו לא רוצים להיכנס לדקויות. בכל מקרה, מה שניסיתי להסביר לך הבוקר, זה שהוא כבר הרבה יותר מרובוט. אתה מסתכל עליי. כן, סליחה. פשוט המוח שלי עדיין לא מעכל את זה, שכל הזמן שהכרנו אותך, אתה היית בעצם... מה שאני, כן. כן. אבל מה אתה בדיוק? בהתחלה זה לא עניין אותי. אחר כך זה היה הדבר היחיד שהעסיק אותי, ועכשיו... עכשיו אני בעצמי לא יודע מה אני ומי אני. אתה שיקרת לה. כל הזמן הזה. אני אהבה אותך, בטחה בך, אתה פשוט שיקרת. אני רציתי לספר לה מהרגע הראשון. מולי פחדה ממה שזה יעשה לריף, אם תדע, ממה שזה יעשה לי. היא התנגדה לקשר בינינו מההתחלה, אבל... מהרגע שהתאהבנו, אי אפשר היה לעצור את זה. אתה מבין שאסור לך לספר את זה לאף אחד. טוב, אני אקשר לצוקית. נראה אם שם משהו.